ילדים לא אוהבים להרגיש שהם משימה. אני אלך איתך על המורה הגדול שלי, שלימד אותי. הוא היה, אם אני לא טועה, ילד בכיתה ה', אורי. ואורי, אני בעצם הגעתי להחליף את המחנכת שלו, שיצאה לחופשת לידה. ואני הגעתי כבר אחרי שהיה לי ניסיון, גם ריכזתי נוער בדרום הר חברון, וגם עבדתי עם נוער בפנימיות, ועבדתי עם מסות כבר של ילדים ובני נוער, ואני כבר מודע לתן הקסמים שלי, כמחנך. וכולם נשבו בקסם שלי די מהר. אורי לא. ובבית ספר הזה בעצם היה לנו זמן חונכות. זמן חונכות זה 22.5 דקות אקדמיות, שבעצם אנחנו נפגשים פעם בשבוע, ועושים זמן איכות ביחד. ואורי לא הסכים לעשות איתי את זמן החונכות, והוא גם לא הסכים להגיד לי בוקר טוב, ולא להגיד לי להתראות, ולא להגיב לבוקר טוב שלי, או לכל דבר שלי. וואו. והוא היה מתחמק ממני, כל הזמן. אני זוכר שבאיזשהו שלב של ייאוש, הלכתי אל הרכזת שלי אז, לילי, ואמרתי לה, תעשי לי טובה, בואי נמצא לו מחנך אחר, כי זה לא עובד. אז היא אמרה, מה אתה אומר? תקשיב, הרגע הוא יצא ממני, והוא אמר לי שאתה הרע במיעוטו. הוא לא רוצה לעזוב אותך, כולם נוראים, גם אתה נורא, אבל הנורא שלך הוא נסבל, הוא רוצה להישאר איתך. אמרתי, טוב. ואני ממשיך, ואני לא מצליח לפצח את הדרך אל הילד הזה. ובאיזשהו שלב אני מתחיל לחשוב מחשבות של להחזיר את המפתחות, להזדכות על המקום שלי כמחנך, או שאני הופך את הילד הזה להיות המורה הכי גדול שלי. בחרתי בדרך הזאת להפוך אותו להיות המורה הכי גדול שלי, ואז אני אמרתי, יונתן, בוא תסתכל פנימה. אתה רוצה את הזמן חונכות עם אורי? תגיד, אורי, מעניין אותך כאדם? אתה רוצה בכלל לדבר איתו? ובאמת לקחתי את הזמן עם השאלות האלה. בסוף אני אקצר לך, יצאתי עם מסקנות שכן, מאוד. אני רוצה להכיר את הילד הזה. ואז אני אמרתי, אוקיי, הוא לא רוצה לבוא לפגישות, אבל אתה רוצה. אז אני תמיד אגיע. ואז אמרתי לאורי, תקשיב, כל פעם שיש לנו את הזמן, אני אהיה שם. עכשיו הוא עדף אותי, והוא ככה על גבול הקילל אותי. הוא לא הסכים, אבל אני הייתי שם. 22.5 דקות, כל פעם, חודש, חודשיים. אני חושב זה היה 23 למרץ, שנת 2008, אני עומד בחוץ, מדבר עם נועה, תלמידה אחרת שלי, ליד השער של בית הספר, ואז אני שומע, יונתן, להתראות. ואני מסתובב ואני רואה איזה אורי. הוא אמר לי להתראות עכשיו. עכשיו אורן, זו הייתה השנה שהתחתנתי בה, אני חושב שהתרגשתי כמעט כמו בחופה, תסלח לי שירן, ותקשיב, אמרתי וואו, הרגשתי על פסגת העולם. ואז הוא אמר לי את הדבר הבא, אתה זוכר שמחר, זמן חונכות, וקיימנו את הזמן חונכות, אבל אני עדיין הלכתי על ביצים. הוא הראה לי, יש משחק כזה במחשבים, חדר מחשבים היינו, ומשחק טנקים כזה, אחד נגד השני. אני חושב שאחרי כמה מפגשים כאלה, עזרתי אומץ, ואז שאלתי אותו, תגיד, אורי, אתה יודע, רציתי לשאול אותך, למה היינו צריכים, תראה איזה גוד טיים יש לנו ביחד, איזה קשר יפה נרקם בינינו, למה היינו צריכים את כל התהליך הזה? למה כל כך התנגדת? אז הוא אמר לי, תראה מה זה ילד בכיתה ה'. הוא אומר לי, אתה באמת רוצה לדעת? אמרתי כן, למרות שרעדתי בתוכי. פשוט, כי לא הרגשתי שבאמת רצית. הרגשתי שאתה צריך. וזהו. זה סוף השיעור. זאת אומרת, הוא לימד אותי את הדבר הזה, שילדים לא אוהבים להרגיש שהם משימה. ובעיניים של התלמידים שלנו, הם משימה עבורנו. אבל הם לא יצאו מהרחם שלנו, והם לא עשו שום אודישן להתקבל למצבת שלנו, והם רוצים בעצם לראות שיש לנו באמת רצון אמיתי, באמת להיחשף לעולם שלהם, ובתמורה גם לשתף מהעולם שלנו. וכשילד מרגיש שזה אמיתי, אותנטי, יש לחיצת יד. יש יציאה לשביל חדש של יחסים. אבל הם צריכים להרגיש את זה. ובעיניים של הילדים, הם תמיד רואים את זה שהם משימה עבורנו, וילדים לא אוהבים להרגיש שהם משימה. גם אי אפשר לזייף להם. אי אפשר לזייף להם. הם רואים אותנו כמו רנטגן. כן, הם חיים אותנטיות, יותר מאיתנו. כן, אין להם פריסט אחר. נכון. איזה מעניין זה המפגש בין נכון. אתה יודע, גולמית של ילדים, לבין המבוגרים שלמדו פוזה, פסון. חד משמעית. אתה יודע. אני חושב שגם בגלל זה אני מאוד אוהב להיות איתם. כן. כן. זה אמיתי, כן. זה אמיתי, הכי אמיתי שיש. לגמרי. מדהים.